שלום לכולם, אנחנו היום נלמד על פונקציה קווית. זה קצת חזרה לחומר, אבל יש לנו גם פה תוספות. אז בואו נתחיל. נתון הפונקציה, אני עכשיו עם הצבע הירוק, f של x שווה למינוס 2x פלוס 5. רשמו אמת או שקר ונמקו. 1. אני כאן. הפונקציה יורדת תמיד. אז מה אנחנו אומרים על זה? 1. זה נכון. נכון, אמת. למה? למה זה נכון? כי a, הפונקציה שלנו, הנוסחה הכללית של הפונקציה זה y שווה ל-ax פלוס b. כן? זה הנוסחה הכללית של הפונקציה הקווית. ואמרנו, אנחנו למדנו, ש-a מבטא את שיפוע הישר. אז בואו נכתוב פה a, זה שיפוע הישר. אם a גדול מ-0, אז הפונקציה עולה. וכש-a קטן מ-0, הפונקציה יורדת. כן, כתבתי לכם את זה כאן גם, נוסחת הפונקציה הקווית, ו-a הוא שיפוע ישר, ו-b זה נקודת חיתוך של הישר עם ציר ה-y. b זה נקודת החיתוך. אז הפונקציה יורדת תמיד, זה נכון, a הוא שלילי, והוא מבטא את השיפוע של הישר, אז זה יורד. מספר 2, גרף הפונקציה חותך את ציר y בחלקו השלילי. אז זה לא נכון. גרף הפונקציה, ה-b פה שווה ל-5. a שווה למינוס 2 פה, כן? ו-b שווה ל-5. הפונקציה שלנו היא y שווה למינוס 2x פלוס 5. אז אנחנו ראינו שמינוס 2 זה a, ו-5 פלוס 5 זה b. ואמרנו ש-b שווה ל-5, אז נקודת החיתוך עם ציר e, עם ציר ה-y, זה 0 ו-5. ומה עוד אומרים לנו? אז פה זה לא נכון, זה שקר. גרף הפונקציה הנתונה, מקביל לגרף הפונקציה, בואו נכתוב את הפונקציה הזאת, 2y מינוס 4x שווה ל-3. אנחנו רוצים לבטא את x באמצעות y, אז מה נעשה? אנחנו נכתוב 2y שווה, אנחנו נעביר את מינוס 4x לאגף ימין. אז זה 4x פלוס 3. הוא משנה את הכיוון, כן? 4 נהפך למינוס, מינוס נהפך לפלוס, או ההפך. ועכשיו, 2y שווה, אז אם נחלק את שני אגפי המשוואה ב-2, זה לחלק ל-2 וזה לחלק ל-2, אז y שווה ל-2x פלוס 3 חלקי 2. אז מה אנחנו רואים? שאלו אותנו פה ב-2, גרף הפונקציה הנתונה מקביל לגרף הפונקציה הזאת. אז אנחנו רואים שה-a פה שווה ל-2. אז זה לא נכון. זאת אומרת, הגרף לא מקביל. אם הוא היה מקביל, אז היה אותו a. אז זה שקר. ועכשיו אנחנו ב-3. הישר חותך את ציר ה-x בנקודה 4 ומינוס 3. אז בואו נראה. נקודת חיתוך הישר עם ציר ה-x. אנחנו עכשיו פותרים את זה. אז y שווה ל-0, נכון? אז 0 שווה למינוס 2x פלוס 5. ואם אנחנו מעבירים את 2x לאגף שמאל של המשוואה, אז 2x שווה ל-5. ואנחנו מחלקים ב-2 את שני אגפי השוויון, ו-x שווה ל-5 חלקי 2. אז נקודת החיתוך היא בעצם, בואו נכתוב, נקודת החיתוך עם ציר ה-x, אז היא הנקודה 5 חלקי 2 ו-0. זאת הנקודה, נקודת החיתוך. מה אמרו לנו? הישר חותך את ציר ה-x בנקודה, אז זה לא נכון, אז זה שקר. ו-5,
הנקודה 4-3 נמצאת על גרף הפונקציה, אז בואו נראה. אנחנו נחליף צבע, ואז יהיה לנו יותר ברור מה אנחנו עושים. אמרו לנו ש-x שווה ל-4, זה הנקודה, y שווה ל-3. כן, מהנתון הזה, 4-3, הנקודה 4-3, זה אומר ש-x שווה ל-4, ואנחנו נציב את זה, y שווה למינוס 2x פלוס 5, זה הישר שלנו, ואז אנחנו מציבים y, במקום y נכתוב 3, מינוס 2 נשאר, במקום x נכתוב 4, ועוד 5. אז אנחנו נשאל את עצמנו האם 3 אכן שווה למה שאנחנו רואים פה. אז 3 האם הוא שווה למינוס 8 ועוד 5. ואנחנו רואים ש3 אכן לא שווה למינוס 3. אז הגרף הזה לא נכון. בואו נכתוב את זה. זה גם שקר. זאת התשובה על 4. הנקודה לא נמצאת על הישר, כיוון שאיננה מקיימת את משוואת הישר. ועכשיו אנחנו נעבור לשאלה הבאה. השאלה הבאה אומרת לנו ככה. לפניך או לפנייך, שרטוט הגרפים. ניקח צבע. כן. לפניך שרטוט הגרפים. 3x מינוס 6, אז fx שווה 3x מינוס 6. ו-GX שווה מינוס 0, בואו נעשה את זה יותר ברור, מינוס, וחשוב, 0.5, X פלוס 1. א', מה מבקשים? התאימו לכל תבנית את הגרף המתאים לה. אז אמרנו שבדרך כלל נוסחת הפונקציה הקווית היא AX פלוס B, A הוא שיפוע הישר, כן, בואו נכתוב את זה כאן, y שווה ל-ax פלוס b. A, אנחנו יודעים שהוא שיפוע הישר, ו-b היא נקודת החיתוך של הישר עם ציר ה-y. אז בואו נראה מה שמבקשים מאיתנו. התאימו לכל תבנית את הגרף שלה. אז קודם כל, פה, בגרף של fx, אני רואה שה-a, a שווה ל-3. וה-a הזה הוא יותר גדול מ-0, כי 3 יותר גדול מ-0. אז אם ה-a יותר גדול מ-0, הגרף עולה. הגרף עולה זה הגרף הזה. זה הגרף העולה, וזה fx שווה ל-3x מינוס 6. ועכשיו gx. יכולנו לבדוק את זה בעוד דרך, אנחנו רואים שהנקודת החיתוך של הישר עם ציר ה-y היא במינוס. אנחנו רואים פה את הנקודה A היא במינוס, אז הנקודה הזאת תהיה 0 מינוס 6. הלאה, מה עכשיו יש לנו? כן, אז המשוואה, הגרף השני, הקו השני, הישר השני יהיה של GX, שייך ל-GX. אמרו לנו להתאים לכל תבנית את הגרף המתאים לה, ונמשיך הלאה. מצאו את אורך הקטע AB. אז מה אורך הקטע AB? אנחנו, בשביל למצוא את הקטע AB, אנחנו צריכים גם את הנקודה B. איך נמצא את הנקודה B? אמרו לנו כאן, ב-GX, אמרו לנו שהגרף חותך את ציר ה-Y בנקודה 0, 1. זה מה שהנקודה הזאת אומרת. אז מה אורך הקטע AB? פה יש לנו מ-0 ל-B יש לנו 1, ומ-0 ל-A יש לנו 6. אז 1 ועוד 6 שווה ל-7. אז לפי זה, 1 ועוד 6 שווה ל-7, זה אורך הקטע AB. 7. מה שואלים עוד? ג', מצאו תבנית לפונקציה הקווית שהגרף שלה מקביל לישר AC, שימו לב, AC. הנקודה הזאת היא C, נכון? מקביל ל-AC, ועובר דרך הנקודה B. הוא עובר דרך הנקודה B, זאת אומרת שזה יהיה משהו כזה. כן? משהו כזה. טוב, אז בואו נמצא את זה.
אז B, אמרו לנו B שווה ל-1, ו-A שווה ל-3. למה A שווה ל-3? כי Y שווה ל-3X מינוס 6. אמרו לנו שזה צריך להיות מקביל. אז אם A היה 3, A זה השיפוע של הישר, אז גם ה-A של, של הפונקציה הזאת יהיה 3. אז לפי זה, Y שווה ל-AX פלוס B, נציב במקום A 3, כי זה השיפוע, 3X פלוס 1. זה התשובה לתבנית של הפונקציה הקווית, שהגרף שלה מקביל לישר ועובר דרך הנקודה. זהו. אז